נהגנו לך גם לקפה. כן? ניקח באשכנזי. שמחה. פה? כן. איפה? מי שמר יגיע? שוב שאנחנו עוד 120 יום פה. אנחנו עוברים עד 120, אנחנו פה עד המסכנות. עד המסכנות. זה טוב. תודה רבה. אנחנו לא נוותר על הניצחון. אנחנו חייבים להשיג את הניצחון. כדי להשיג את זה אנחנו צריכים לטפל בגזרות אחרות, וזו זירה שהיא לא חשובה, היא סופר חשובה. ואנחנו, אני יודע שאתם משקיעים בזה, אמרתם, גם בהגנה, גם בהתקפה. נדמה לי שמאז תחילת השנה, ביתר סט כמובן, מאז תחילת המלחמה, חוסלו כאן בחצי אלף מחבלים, ועוד היה דיטויה, כולל עכשיו בג'נין. אבל אני רוצה להודות לכם על המאמץ שאתם עושים, ואני רוצה להגיד לכם דבר נוסף. אני יודע קודם כל שאתם נוסעים בעול, ואני מבקש מהמעסיקים קודם כל להתחשב בזה ולא לפטר מילואימניקים. זה דבר נורא ואיום. אם יש ביניכם סטודנטים, אני רוצה גם שתדעו שפגשתי את ראשי האוניברסיטאות, אני אפגש אתם עוד פעם, כדי שיתנו את ההקלות. אתם במשימת קודש. ואני רוצה שוב להגיד לכם שאזרחי ישראל כולם, ואני ביניהם, מצדיע לכם. ותמשיכו לעשות את העבודה. תמשיכי את גם לעשות את העבודה. תן ביחד. תודה רבה לכם. תודה רבה.